עדי רוצה, הוא מקבל על בלייזר. הוא עושה גיל, עליו תהוך. נכון. גם אלישה יודע את זה. תשמע, גיל, לא שאיזה, שיפוט מצוין. רציתי להגיד לך שתחכה עם זה. תחכה עם זה לא מכיר. עד עכשיו, עד עכשיו. עוד משהו יכריע. עד עכשיו, אוקיי. שיפוט יוצא מן הכלל. אוקיי, אוקיי. היה פה הוק ברור, שם לו את היד על הכתף גם לכלל.